שלום אוראי, שלום. שלום, בוקר טוב. טוב, אנחנו ממשיכים לעקוב אחר מה שקורה בסערה הזאת שנוצרה, ואנחנו מבינים שבבית החולים בלינסון שלחו אליך מכתב תביעה. לא שלחו לי מכתב תביעה, הם שלחו לי מתחת לדלת 5 דפים, התראה למחוק תוך 72 שעות את הכתוב על המצבה. אבל אני מחקתי את זה במייל. כבר מחקת את הכיתוב הנורא הזה? כן, כי אני הייתי נגד הכיתוב. לא אני כתבתי את זה, החתן שלי כתב את זה. מתי בעצם מחקת את זה? ותכף ננסה להבין מה קרה שם. אתמול מחקתי את זה. תגיד שלמה... שלחתי בן אדם... כן. שלחתי בן אדם שתעלה כסף לסדר את זה. בעצם מה שאתה אומר, שלמה, הכיתוב הזה כבר לא נמצא מהמצבה, ואתה בעצם התנגדת מלכתחילה שזה מה שיהיה כתוב על המצבה של אשתך. נכון, והמכתב הוא לא מכתב תביעה, אבל כתוב שם כל כך הרבה דברים לא מדויקים שהטיפול שאשתי רחל קיבלה... הוא היה 100%, זה הכל דברים לא מדויקים. תגיד. אני הייתי שבועיים בלובי של מלאך המוות, אני קורא למקום. זה עדיין דיבור כפול. תראה, אבל לא משנה מה קרה שם, ואולי תהיה לנו גם הזדמנות לדבר על מה שקרה בבלינסון, אתה מבין שזה שום דבר לא מצדיק דבר כזה. את מה? את הכתיב? את הכיתוב. את הכתיבה על המצבה? כן. תראי, הראו בטלוויזיה בתוכנית הצינור עוד מצבות במדינת ישראל שהיקירים מתו בבתי חולים והם כתבו את המילה רצח. הראו את זה בתוכנית הצינור אתמול. אז משם אולי החתן שלי לקח את זה. כן? אתה בעצמך התנגדת, נכון? אתה הופתעת כשהבנת שזה מה שהחתן שלך בחר. אנחנו רבנו איתו, ואבא שלו צעק עליו, והבנו שהוא לא יכתוב שטות כזאת, ובסוף מה שקרה, שבאנו ב-30, ראינו שזה כן כתוב. תגיד, בדיעבד, אתה לא מצטער שרחל לא התחסנה, שלא הבנתם לא, כמה המחלה הזאת נוראית? לא, רחל לא מתה מקורונה. היא לא מתה מקורונה, לנו יש ניירות, שעשו לה את הבדיקה באף ויצא שלילי. עכשיו, אם היה לה קורונה, זה 30 שעה לפני שנכנסה לבלינסון. אם היה לה קורונה, מיד המטושים האלו, הייתי מקבל תשובה מהרופאים. לא, אבל היא הייתה חולה כבר הרבה זמן בבית, את כמה שאנחנו מבינים. הבאתם אותה לבית החולים הרבה אחרי. מה פתאום, זה הכל שקרים. מה, בבלינסון משקרים? מי זה ממציא את השקרים האלו? הסיפור של רחל התחיל בהתחלת חודש צ'י, כן? והיא נכנסה לבלינסון בשבי, אז בסך הכל 7 ימים, כן? והיא לא הייתה חולה בשום מחלה, היה לה חום 38, והיא הרגישה חלשה, ואני הבאתי רופאה הביתה, והרופאה אמרה שיש לה דלקת ריאות, ונתנה לה אנטיביוטיקה ומשאף, ואני שאלתי אותה, יש לה קורונה? אז היא אמרה, אני לא יודעת, צריך לבדוק. אז אחרי כמה ימים של אנטיביוטיקה, נסענו לטרם בז'בוטינסקי, שזה רפואה דחופה, ושם עשו לה את הבדיקת קורונה, והיא יצאה שלילי, כן? ועשו לה כל מיני צילומים, והם הזמינו אמבולנס. אני לא הזמנתי אמבולנס, והטעות שעשיתי... שהכנסתי אותה לבית חולים בלינסון. טוב, אני חושבת שאת הדברים האלה אתם כבר תבררו מול בית החולים, ובכל מקרה, גם אם היא יצאה שלילית, זה עדיין לא מעיד שום דבר אחרי כל כך הרבה ימים, אבל זה גם לא קשור למה שקרה למצבה. תודה רבה, שלום. ביי.